אנחנו עם עדכון החדשות. כמיליון אזרחים תושבי הדרום עוקבים בדריכות אחר עמוד ענן, בתקווה שבסופו יבוא גם הסוף לאיום המתמיד עליהם. בינתיים ניר דבורי כתבנו, הירי נמשך וכך גם תגובת צה"ל. נכון מאוד, מטח לפני זמן קצר באזור אשדוד ויישובים סמוכים. 3 פצועים קל מאוד מרסיסים מן המטח הזה לפני מספר דקות כאן. אנחנו עכשיו שומעים אזעקה נוספת באזור אשדוד והמרחבים. אנחנו נכוון את השעה לעבר כיפת ברזל. האם יעשה בה שימוש? צריך להגיד שחיל האוויר תאורמת 3 טילים מדגם תמיר יוצאים עכשיו אל הרקטות, בעוד אחדות למפגש. שיגור לעבר אשדוד בשידור חי עם מהירות ראשון, שני, שלישי. 3 רקטות גראד שמיורטות בשידור חי עכשיו לכיוון גן יבנה ואשדוד. חיל האוויר מפזר קרוזים עכשיו ברצועה, מבצע שיחות טלפון יזומות לתוך בתים של פלסטינים, מזהיר אותם מלהישאר בשכונות ובמקומות המאוכלסים שבהם חמאס בחר להציב את המוצבים שלו. אלה הם מדי הפיצוצים של היירוטים המוצלחים עכשיו מגיעים אלינו, ולמעשה מה שעכשיו עושים את אותן שיחת טלפון אזהרה, גם את אותם קרוזים שפוזרו בהמשך הפעילות של חיל האוויר. אנחנו ראינו גם את מטוסי חיל האוויר שיצאו קודם למספר תקיפות, ואנחנו נראה את העניין הזה נמשך גם בשעות הבאות. נערכים כאן גם עכשיו, השעה הזו 8:30 בבוקר, השעה שיוצאים ללימודים או מעריכים בשני שיוצאים אנשים אל מקומות העבודה, ולכן הערכה שבאמת יתגבר הירי כפי שאנחנו רואים. כך גם עוד חלון נוסף, 11:30 על אחמד ג'אברי. נערכים לאפשרות שיהיו כאן מטחים גדולים יותר, נרחבים יותר, גם למקומות רחוקים יותר, ולכן גם אנחנו נראה במקביל את התגברות הפעילות של הצבא, גם כוחות שלום, טנקים, גם ספינות של חיל הים שמבצעים ירי מדויק למרחבי שיגור, לאותם מקומות שבהם מבצע השיגורים האלה שאנחנו רואים עכשיו. נגיד שהיה עוד מטח לפני זמן קצר גם הוא לעבר היישובים באשכול, יש שם נזק ללולים, אין נפגעים